ערב טוב ותודה לכל מי שמקשיב ונמצא איתנו היום. אז קוראים לי שי קיוויתי ואני אדבר איתכם על קבוצה של מחלות שבדרך כלל לא כאלו מוכרות מהמחלות הרומטולוגיות. אלו הן מחלות שריר האוטואימוניות, וחשוב שתהיה הכרה יותר טובה עם הקבוצה הזאת. אז בעצם מדובר על קבוצה של כמה מחלות אוטואימוניות שמה שמאפיין את כולם שהיכולת להרוס את השרירים, להרוס ולהחליש את השרירים של הגפיים, כלומר הידיים והרגליים, ולעיתים גם עוד דברים כמו פריחות בעור, מעורבות של הריאות, של המפרקים ודברים נוספים שנדבר עליהם בהמשך. ההיארעות השנתית היא בערך 1 ל-100,000 אנשים, ולכן אנחנו מעריכים שבישראל יש כ-80 בערך מאובחנים חדשים כל שנה. החדשות הטובות הן שפוטנציאל הריפוי הוא גבוה על ידי תרופות מדכאות חיסון, תרופות שאנחנו משתמשים בהן. אז יש, עם השנים למדנו שיש כמה סוגים של מחלות שריר דלקתיות. מה שמאפיין את כולם כאמור זה מעורבות של השריר, שלכולם יש הרס של השריר, אבל בכל מחלה אחת פה כמעט יש עוד משהו. אז הפולימיוזיטיס יש רק מעורבות של השריר, בדרמטומיוזיטיס שזו מחלה השכיחה ביותר, כ-40% מהסובלים ממנה, אז יש מעורבות גם של האור. מחלה עם שם קצת משונה, האנטי סינתטז סינדרום, גם כשליש מהחולים שסובלים מעורבות גם של הריאות, נדבר על זה, ועוד כמה איברים. האוברלאפ סינדרום, כלומר מיוזיטיס שמופיע יחד עם עוד מחלה אוטואימונית, למשל סקלרודרמה. האוטואימיון נקרוטייזינג מיופתי, אלו אנשים שסובלים מסוג אחר של דלקת בשריר שהיא בעצם סוג נקרוטי, ולפעמים קשור לשימוש בתרופות להורדת קולסטרול. במצבים מאוד נדירים, נדבר על זה גם. אז איך יודעים, מה מתסמינים שסובלים אנשים עם מיוזיטיס אוטואימוני? אז בעצם קודם כל הם חולים, הם מרגישים איזשהו משהו לא תקין, זו תחושת חולי, עייפות, חום, למשל 38 מעלות, ירידה במשקל לפעמים. והדבר העיקרי הוא החולשת שרירים הפרוקסימלית. תכף אני אראה לכם איזה שרירים ואיזשהו ציור. בדרך כלל זה לא כואב, אלא פשוט הם שמים לב שהם פתאום לא יכולים להרים את הידיים מעל הראש, להסתרק, או למשל לקום וללכת. וככל שזה מתקדם זה יכול להיות חמור יותר עם פגיעה בתפקוד. לפעמים יש מעורבות גם של הוושט, כי יש בעצם הוושט גם סוג של שריר, ולכן יש קושי בבליעה, בערך בחצי מהמקרים. יכול להיות שרידות כתוצאה מזה, או שינוי לכל מענפף, ובמצבים יותר חמורים גם השתנקות, כלומר כניסה של אוכל לריאות. אז מה זה החולשת שרירים הפרוקסימלית? אנחנו רואים פה באדום את השרירים שמעורבים בדרך כלל בדלקות שריר. מדובר על השרירים של הכתף או של הזרוע, לפעמים גם של הצוואר, הביספס, הדלטואיד, למשל, ולכן יהיה קושי לכופף את להרים את היד ברמת הכתף, אבל לא יהיה קושי למשל לקמץ את כף היד. ברגל יכול להיות מעורבות של שרירי האגן או הירך, הדלטואיד והאילופסואס, ולכן יהיה קושי לכופף את הירך ולא את הרגל, את כף הרגל. כשאנחנו חושדים במחלה הזאת במרפאה, לפעמים אנחנו מבקשים מהחולים לקום מהכיסא בלי ידיים, בלי להיעזר בידיים, או להניח את הידיים על הכתפיים, ואנחנו בודקים את הכוח שלהם להשאיר את הידיים על הכתפיים. זה יכול לתת לנו אינדיקציה אם באמת אובייקטיבית יש איזושהי חולשה. אז כמו שאמרתי, לפעמים יש גם מעורבות של האור, בדרך כלל בדרמטומיוזיטיס. המעורבות האורית, תכף אני אפרט את הסוגים של הפריחה, בשליש מהמקרים יכולים להופיע עוד לפני הבעיה בשריר, ובשאר המקרים זה מופיע תוך כדי מחלת השריר. אז יש את ההליוטרופיק ראש, שזה בעצם פריחה ונפיחות
פריחה סגלגלה בעפפיים העליונות, facial rash, כלומר פריחה ונפיחות בפנים, הגוטרון פאפולס, שהם בעצם נגעים אוריים שמופיעים בחלק הגבי של כפות הידיים, בעיקר מעל המפרקים הקטנים, כמו שאתם רואים פה. יכולה להיות הרחבה של כלי הדם הקטנים סביב הציפורן, ואז זה בעצם נראה כמו כתמים אדומים סביב הציפורן. אפשר לראות את זה גם במכשיר שנקרא קפלרוסקופיה, זה בעצם מיקרוסקופ שאפשר להסתכל על, על אותם כלי דם ולראות שהם רחבים, אתם רואים פה לעומת התקין למעלה מצד שמאל. לפעמים אנחנו רואים מה שאנחנו קוראים לו קוטיקולר אוברגרוף, כלומר גדילה של אור מעל הציפורן. ה-V-sign, זאת אומרת, יכול להיות איזושהי פריחה נמצאת בצוואר בבית חזה העליון בצורת V באזורים חשופי שמש. והשאול, שאול סיין, שאול זה בעצם מעין בגד שלובשות נשים הודיות, אז יש מישהו שחשב שזה נראה כמו זה, עם איזושהי פריחה בחלק העליון של הגב. ותופעה שהיא נדירה למזלנו ומאוד לא נעימה ומצערת, שמופיעה בעיקר בילדים עם מיוזיטיס, זה יכול להיות גם בילדים, זה בעצם משקעים של סידן, אתם רואים פה בצילום הנקודות הלבנות ליד ברגליים, זה יכול לגרום ממש לפגיעה בשריר ובמפרק ופגיעה בתפקוד של הרגל. דברים נוספים, חוץ מהשריר והאור, הם בעצם מעורבות הריאתית שמופיעה בשליש בערך מהחולים במיוזיטיס, בעצם מחלת ריאות אינטרסטיציאלי, לחץ ריאתי מוגבר גם יכול להיות, יכולה להיות מעורבות של המפרקים, כלומר דלקת מפרקים, מעורבות לבבית, מה שנקרא פריקרדיטיס, כלומר דלקת של קרום הלב או אי ספיקת לב ותופעת רנו, נדבר על הדברים האלה בהמשך. עכשיו, מתי אנחנו צריכים לחשוד שיש מחלת שריר אוטואימונית ומה אנחנו עושים. אז קודם כל, אם מישהו בא ומתלונן מול רופא המשפחה או אפילו הולך למיון במצבים מסוימים על אותה חולשה של הגפיים שהופיעה, זה יכול להיות לאורך השבועות האחרונים, יחד עם תחושת חולי ולפעמים התסמינים הנוספים, ואכן בבדיקה הגופנית רואים שיש ירידה בכוח של הידיים, ואז רצוי לעשות כמה דברים, להפנות את החולה לראומטולוג ולעשות בדיקות במקביל, בדיקות דם, בדיקה שאנחנו קוראים לה EMG, ולפעמים אנחנו גם מגיעים בסוף לביופסיה, נדבר על כל הדברים האלו. אני אגיד שבגלל שהמחלה הזאת מערבת לפעמים כמה איברים, אז רצוי במקרים מסוימים שיהיה טיפול רב צוותי, שיהיה בו גם ראומטולוג, ראומטולוגית, ראומטולוג, עם נוירולוג, שהוא מתמחה בתחום הזה שהוא נקרא עצב שריר, רופא ראות לפעמים, רופא אור, ובמצבים יחסית נדירים גם קרדיולוג. רצוי שהם יתקשרו ביניהם כדי שיהיה את היכולת לתת את הטיפול הכי טוב. אז הבדיקות דם שאנחנו עושים במצבים שאנחנו חושדים במחלת שריר אוטואימונית, קודם כל היא בדיקת ה-CPK. בדיקת ה-CPK, CPK זה בעצם איזשהו חומר שמופרש משריר שנהרס ואפשר למדוד אותו בדם, ולכן הרמה שלו עולה בדם. הרמה התקינה היא בדרך כלל עד 200, יכולה להיות פי 50 במצבים של הרס השריר, שזה אומר באזור ה-10,000, זה משהו שיחשיד אותנו שיש משהו כזה לא תקין בשריר. צריך אבל לזכור שב-10% מהמקרים ה-CPK יהיה תקין. מכיוון שאנחנו מדברים על מחלה אוטואימונית, יש את האנטי-נוקלר אנטיבודי, ה-ANA המפורסם, שיכול להיות במרבית המקרים בדם של החולים, שהיא בדיקה לא ספציפית. אבל אם אנחנו רוצים בדיקה יותר ספציפית, אנחנו עושים את מה שנקרא הפאנל מיוזיטיס, או פאנל סקלרומיוזיטיס, זה איזושהי בדיקה שבודקת בין 16 ל-18 נוגדנים, ספציפיים יותר, יכולים לכוון אותנו ממש לאיזה סוג של מיוזיטיס מדובר. אני רק אגיד פה שהרבה פעמים אנשים שנשלחים לעשות את הבדיקה חוזרים אליי והם לא מצליחים לעשות את הבדיקה, אני אגיד שזה נעשה בדרך כלל בבתי חולים. במרכז אני יודע שזה בבלינגסון, איכילוב ובתל השומר, יש גם בהדסה וחלק מהבתי חולים בחיפה.
אז לפעמים צריך להתייעץ עם הראומטולוג המטפל ממש איך ואיפה לעשות את הבדיקה. במרבית המקרים אנחנו שולחים את החשודים למיוזיטיס לעשות בדיקה שנקראת אלקטרומיוגרפי, EMG בקיצור, שהולך בדרך כלל גם עם NCV. ה-EMG בודק את השריר וה-NCV בודק את העצב, את העצבים הפריפריים. בעצם הבדיקה הזאת נעשית על ידי טכנאי או רופא עצב שריר, שבעצם זה מה שהם עושים, מכניסים מחט לאזור שנראה הכי חולה, ויש תרשים שיוצא מזה, ומי שמתעסק בזה יודע לזהות. בעצם בגדול אני רק אגיד שיש פעילות יתר ופעילות ספונטנית של השריר באנשים עם מיוזיטיס, ואפשר לראות את זה בתרשים. לפעמים אנחנו משתמשים גם בביופסיה, שעושים בבתי חולים, ובעצם יש כל מיני שיטות. שיטה אחת זה להכניס איזשהו פרוב, איזשהו מחט עבה, יחסית לשריר, הרבה פעמים עושים את זה פה באזור הארבע ראשי, צריך שריר גדול שהוא לא יארס, ואחר כך שולחים את הבדיקה לפתולוגיה ומקבלים, פה אתם רואים שרירים שבעצם הוסננו על ידי לימפוציטים, אלו תאים מערכת החיסון שלא אמורים להיות פה, כל הנקודות הסגולות הקטנות, כלומר אלו התאי שריר, הם תאי שריר התקינים, אבל הם נהרסים. לפעמים, במצבים יחסית נדירים, אנחנו משמשים גם ב-MRI, ופה אתם רואים מצד שמאל, זה MRI עם חתך של ירך, אפשר לראות שריר שזוהר בלבן שהוא בעצם מודלק למעלה ולמטה, ומצד ימין שריר שהוא תקין יחסית, וככה אנחנו יכולים גם להכווין איפה לעשות את הביופסיה, ובכלל לנטר את המחלה במצבים שהיא לא כל כך ברורה. אז כבר הגענו למסקנה שמדובר במיוזיטיס דלקתי, אז איך מטפלים? אז קודם כל הסטרואידים, כמו רוב המחלות התאומיות, עובדים מהר וטוב, אבל לא ניתן להשתמש בהם להרבה זמן. במצבים קיצוניים קשים אנחנו משתמשים גם בסטרואידים דרך הווריד, מה שנקרא פלס סטרואידים, למשל שיש מעורבות של הריאות. אנחנו משתמשים כקו ראשון בתרופות כמו מתוטרקסט ואימורן, ומצבים קשים יותר בתרופות ביולוגיות כמו IVIG וריטוקסומאב. לפעמים אנחנו גם מוסיפים במצבים עקשנים יותר ציקוספורין או טקרולימוס או סלספט, מיקרופנולט נקרא גם. במצבים קשים ציקופוספמיד, מה שנקרא גם ציטוקסן. במצבים מאוד נדירים אנחנו משתמשים בתרופה שנקראת אבטאסף, שהיא תרופה בעצם לטיפול דלקת פרקים. וייתכן ובעתיד נשתמש יותר בקבוצת המולקולות הקטנות שמעכבי ג'אק, שבעצם כיום משתמשים להם לדלקות פרקים. אני אספר מקרה, זה שככה קצת יותר קל לעכל את המחלה הזאת. אז אישה בת 43 שהיא בריאה בדרך כלל, זאת לא אישה, ובעצם יש לה חולי, היא מרגישה משהו לא תקין, היא ירידה במשקל, ויש לה חולשה של השרירים הפרוקסימליים, לא מצליחה להסתרק וקשה לה לקום מהכיסא, ויש לה פריחה, עוד מעט נראה את הפריחה, ויש לה גם קשיים בבליעה, לפעמים היא משתנקת. אז אחת הפריחות שלה היא זאת, זה בעצם האלטרופיק ראש, יש לה גם גוטרונס פאפולס בידיים, ושאול סיין ווי סיין, והיא נשלחת כבר על ידי רופא משפחה לבדיקות, והוא רואה שיש CPK מאוד גבוה, פי 40, 8,000, ודלקת בגוף, CRP גבוה ושקיעה גבוהה. והיא נשלחת גם לרומטולוג, ששולח אותה לנוגדן, לפאנל מיוזיטיס, ונמצא נוגדן, האנטי מי-2, שכבר נותן הכוונה מאוד ברורה, וגם ב-EMG רואים סימנים של מיוזיטיס, ובביופסיה מהשריר רואים גם כן דלקת אימונית של השריר, וההבחנה היא דרמטומיוזיטיס, כלומר מעורבות של השריר ושל העור. היא מטופלת בסטרואידים, מתוטרקסט, ויש שיפור משמעותי. אני אדבר עכשיו על כמה מהתת סוגים. האנטיסינתטאז סינדרום, זו מחלה יחסית שכיחה, כבר עד 30% מהחולים,
ובעצם חוץ מהמיאזיטיס יש לנו גם מעורבות של הריאות. אפשר לראות פה CT עם כל הקווים האלו שמראים שיש משהו לא תקין בריאות, בעצם יש דלקת של הריאות, לא מזיהום אלא דלקת אוטואימוניות, אוטואימונית. יש גם לחולים, יכול להיות גם חום ותופעת רנו. תופעת רנו היא בעצם קיבוץ בעיקר בחשיפה לקור של הכלי דם בידיים, ואז רואים שהידיים מחליפים צבע ללבן, אדום, סגול. לחולים יש גם דלקת פרקים ומשהו, תופעה שנקראת mechanics hand, כלומר יש להם ידיים שפתאום הופכים להיות מחוטטות, שמישהו חשב שזה נראה כמו ידיים של מכונאי. זה בעצם איזושהי תופעה אורית שיש להם ביד. תת סוג אחר היא בעצם האוטואימיון נקרוטייזינג מיופתי, כלומר דלקת שריר נקרוטית. ויש שני סוגים, סוג אחד שהוא קשור לנוגדן שנקרא SRP, שהיא מחלה קצת יותר קשה, יותר עמידה לטיפול, מערבת את לפעמים גם את הלב. ומחלה אחרת שנקראת סטטין אינדיוסט אוטואימיון נקרוטייזינג מיופתי, כלומר מעורבות של השריר שהיא מיוחסת לשימוש בסטטינים בהווה או בעבר, עד, אפילו עד 10 שנים לפני. אני אגיד שהסטטינים הם תרופות מצוינות לטיפול בקולסטרול, וזה לא קריאה, חס וחלילה לא קריאה לא להשתמש בהם, כי התופעה הזאת היא סופר נדירה, אחד כמו, אחד, שתיים מקרים ל-100,000 נוטלי סטטינים, מופיעה לפעמים גם באנשים שלא נטלו סטטינים, אפשר לאתר אותה על ידי נוגדן שנקרא anti-HMG-CoA. צריך להבדיל את התופעה הזאת מהתופעה היותר שכיחה של אנשים שלוקחים את הסטטינים ומרגישים כאבים בשרירים, מחליפים אותה למשל ליפיטור לסימוביל או עושים הפסקה כמה זמן וזה נעלם. אנחנו לא מדברים על זה, פה אנחנו מדברים על מחלה אוטואימונית שמתפתחת גם כשמפסיקים את הסטטינים ויש צורך בטיפול ואפשר לטפל בזה. מחלה אוטואימונית, שילוב עם מחלה אוטואימונית אחרת, כלומר overlap syndrome, אז במיוחד בסקלרודרמה, 20% מחולי סקלרודרמה יחוו במהלך הזמן איזשהו אירוע של מיוזיטיס, לפעמים הנוגדן PMCL, הוא מופיע כדי, בעצם עוזר לנו להבחן את המצב הזה, גם mixed connective tissue disease ולופוס, יכולים להיות גם עם מיוזיטיס, אז זה בעצם overlap, זה שילוב של שתי מצבים. אז אני רוצה להודות לכם שהקשבתם על הרצאה קצרה על מחלות שריר אוטואימוניות. אני רוצה לצאת בקריאה שזו מחלה עם פרוגנוזה טובה ויכולת טובה לטפל. זהו, שיהיה לכם המשך ערב מעניין ונעים, ותודה שהזמנתם אותי, לילה טוב.